אלמלא ריח הלקה המשוחה על עצי האורן, אפשר היה להתבלבל ולחשוב שהצריף הזה עומד כאן בגאון כבר 100 שנה. הצריף ההוא כמובן כבר איננו, אך לאחרונה הוא שוחזר באופן מדויק ועומד בדיוק במקום שבו עמד הצריף הראשון, שבו התגוררו חברי הקומונה החדרטית באומג'וני, לימים קיבוץ דגניה. גם היום, בדיוק כמו לפני 100 שנה, הייתה זו קרן קיימת לישראל שאפשרה את הקמת המקום, והיא זו שגם הלוותה את הכסף לקבוצה כדי לאפשר את תחילת ההתיישבות. ארתור רופין, מנהל המשרד, לא ויתר. הוא הגיע מיפו, וכאן, במקום הזה ממש, הוא יחתים את החבר'ה על חוזה. שכר חודשי וחלוקה ברווח. האתר הוקם במסגרת החגיגות לציון 100 שנה לתנועה הקיבוצית. נשיא המדינה שהגיע לטקס התקשה לכבוש את התרגשותו מהמעמד. הצריף שעכשיו קם שוב אינו צריף פונקציונלי, אלא שער ניצחון היסטורי. שער ניצחון לאחד הגדולות והנפלאות שבתקוות האדם ובתקוות העם היהודי. אי אפשר שלא להתרגש למען ולמראה ניצחון כזה שלקח 100 שנים ותבע מסירות אין קץ ועמידה בסכנות גדולות ונחישות ותקווה וישנו את פני ימינו. בתום הנאומים עלו אנשי קק"ל מלווים בנשיא המדינה ובכירי התנועה הקיבוצית לתצלום שחזור של התמונה המפורסמת ההיא מלפני 100 שנה. מאוחר יותר בערב נפתחו חגיגות 100 של התנועה הקיבוצית בדגניה א' בטקס מרשים. גם באירוע הזה הדהד המעשה של הקבוצה הקטנה ההיא מאומג'וני. אנחנו בקרן הקיימת לישראל לא שינינו את דעתנו. באתי לומר לכם, הכסף הזה הוא אחת מן ההשקעות המוצלחות ביותר, אם לא המוצלחת ביותר, של הקרן הקיימת לישראל. עמק הירדן הפורח, עמק הירדן הירוק, זהו ההסבר הטוב ביותר, וזוהי גם התשובה הטובה ביותר. קק"ל הייתה זאת שהקימה את גניה לפני 100 שנה, וזאת שעזרה בהרמת הצריף היום. וגבוה כזמר